צד של מכבי, שהפועל חיפה משתחררת ממנו בקלות, יניס דוחף, והשופט הרחוק קובע עבירת מגן. בינתיים ז'יז'יץ' נמרח שם על הפרקט, וז'יז'יץ' זה לא נראה טוב. החבר'ה של מכבי תל אביב מיד רצים אליו, הוא רועד שם, ולא צריך לגעת בו כרגע. זה נראה... אוי, לא, קיבל מכה לראש. אוי, וואי, וואי, וואי. קיבל מכה לראש. כרגע מפרקס על הפרקט. אם יעזור לנו.